ניסיתי לטרוף את העולם, היה לי חודש כאילו מרעיון לרעיון, מתקשורת, והחברה הזאת והזאת, קמפיינים, כאילו ניסיתי לטרוף את כל העולם, וקצת פגעתי כאילו במי שהכי היה צריך את פיטר באותו זמן. וואו, תקשיב, אתה נותן כל כך, כאילו, אמרת את המילה בתחילת הפודקאסט, הקרבה. אני כאילו מסתכלת על זה, זה לא רק, אתה מאמין בעצמך, כאילו, אני ממש רואה אותך מאמין שאתה תצליח, ואם לא היית מאמין, אז לא היית נותן את כל זה. והעבודה הקשה הזאת, אני חושבת, לי יש איזשהו עיקרון שכדי להצליח צריכים שני דברים. אחד זה אמונה, להאמין בעצמך שזה יכול לקרות, לא משנה, כל תחום בחיים. ברור. ושתיים זה עבודה קשה, זאת אומרת, זה לא קורה מעצמו. אין כאן הצלחה אינסטנטית. אקסמים. ברוכות הבאות לפודקאסט שלי לפרק את השומן גם לאחר גיל 40. ואנחנו בפרק חדש, והזמנתי אורח מיוחד. אין אחד שלא מכיר אותו, פיטר פלצ'יק, מדליסט אולימפי. היי פיטר. היי. מה קורה? כיף להיות פה. כיף שאתה פה. אני אתחיל דווקא בסיפור, מה הקשר בינינו? לגמרי. איך בכלל הגענו לזה שאנחנו פה? נכון. אתה רוצה לספר או אני? ספרי לך, כל אחד מהנקודות מבט שלו. בדיוק. אז אתם יודעים שאני נשואה בשנית לרונן, ויש לנו 8 ילדים, אנחנו גדלים ביחד. זה מטורף. תכף אני אסביר איך זה קשור. ונסענו לחופשה משפחתית בקפריסין. נכון. הגענו לבית מלון, נחמד, כולנו ככה, כל הפמליה בבריכה, לא היה הרבה אנשים, זה היה סוף עונה. היה מושלם אגב, היה מושלם. זה היה ספטמבר. יצא חמאס. לגמרי. ופתאום בעלי צועק, עכשיו אני לא שמתי לב, בעלי בתוך הבריכה עם כל הילד משחק, ואז הוא פתאום צועק כזה, ילדים, אתם יודעים מי פה? יש פה מדליסט אולימפי. עכשיו הילדים לא מבינים על מה מדובר, כאילו. עד שקלטו. ואז הוא בא אליך ואמר לך, פיטר, כאילו, תכיר את ילדים, אתם חייבים להכיר. התאהבתי בקטן. יאיר. זה משהו, איזה ילד מיוחד. כן, יאיר הוא הילד הכי קטן, הוא גם הילד המשותף היחיד שלנו. אני באתי עם 4 ילדים על הזוגיות הזו, ורונן עם 3. מדהים. ועשינו את יאיר ביחד, וככה יש לו 7 אחים גדולים. כמה אהבה הוא מקבל? כמה אהבה? זה, הוא לא פרייר, הוא לא פרייר. תקשיב, אחד הדברים קלטתי את זה מהרגע הראשון, הילד טיפס עליי, ויש לו ביטחון עצמי מטורף. יואו, זה מדהים שאתה אומר את זה, אני חייבת לשתף אותך במשהו, לא קשור בכלל. כן, רגע. אבל שיתפתי את זה בסטורי לפני כמה זמן, היה לנו שיחה עם הגננת שלו, יש לו עיכוב התפתחותי, והוא כבר מעל גיל 5, והוא בעיכוב מבני גילו, וזה בא לידי ביטוי גם שפתי וגם בעוד דברים, והיה לי מאוד מאוד קשה לשמוע את זה, אבל אחד הדברים שהיא אמרה לי שככה לקחתי את זה, אמרה לי, תקשיבי, הילד שלה, עם ביטחון עצמי, אי אפשר להוריד אותו. הוא כאילו, מה הבעיה? את רוצה שאני אעשה מלאכותיות? הוא אומר לגדלת, בואי נעשה מלאכותיות, הוא לא יודע כלום. בואי נעשה מלאכותיות. כאילו... זה בגלל האהבה שהוא מקבל. חשוב להגיד, זה כלי מטורף לחיים לדעתי. לגמרי. אחד הדברים הראשונים שהוא שואל איך שהוא נכנס הביתה, אחים שלי בבית, כי ימי ראשון, זה ימים שאנחנו, כאילו, הילדים שלי אצל האבא שלהם, והילדים שלו אצל אמא שלהם, ורק יאיר לבד. הוא לא יכול לסבול את זה. זה יום נטול אחים. הוא לא יכול לסבול. וואו. אז נחזור לסיפור בבריכה, ואז ככה הכר. כן, כאילו, ידעתי מי אתה. נכון. אבל אתה הכרת אותנו. רשמית. כן, נכון.
ומאז? משפחה מקסימה, באמת, אני חוויתי איתכם איזה חצי שעה כזה, 40 דקות שישבנו ביחד, הכרנו לעומק, ואתם... היה לך חיבור טוב עם רונן. עם רונן, ויצא מזה דברים מאוד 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 טובים, הצלחנו לעזור לספורטאי צעיר בנבחרת, גיא גורביץ'. נכון. רונן לקח אותו תחת חסותו. נכון. חברת בית בגן. אני פשוט, באמת, הלוואי שיהיו יותר אנשים כמו רונן בתעשייה שלנו. זה משהו שהוא מאסט, לא מדברים על זה נראה. לא מדברים על זה מספיק. מדברים על זה קצת, עכשיו אני לקחתי את זה קצת אחד קדימה, גם בחיבור עם רונן, אני אגב לא קשור בעסקה, לא, זה... ביטלתי מהרגע הראשון. המטרה שלך הייתה לעזור. לעזור לגיא. אולי תגיד לי זה גיא? גיא גורביץ' הוא ספורטאי צעיר בנבחרת, ספורטאי בן 23, בתחילת הדרך, ואני זוכר את עצמי בנעליים של גיא, ובמקום שהוא נמצא בו היום, זה היה... העולם היה אחרת מבחינתי, כאילו, הייתי ישן באוטו, הייתי שומר ברים, הייתי רודף אחרי כסף וכלכלה. הייתי יושן באוטו מחוץ לעולם בווינגייט, כאילו מחוץ לעולם... בן כמה היית? 23 גם. זה 23, כן. וכל הזמן הייתי במרדף, ובדיוק אני מדבר על זה, באמת בכל הזדמנות שיש לי, ותודה על ההזדמנות, זה מטורף שיש אנשים כמו רונן, שעושים את מה שהמדינה פחות או יותר הייתה צריכה לעשות, כן? כמו שקורה בכדורגל, כדורסל. ואנשים כמו רונן שלוקחים ספורטאים צעירים ונותנים להם תמיכה, נותנים להם עתיד, נותנים להם תקווה, נותנים להם את החיזוק החשוב הזה שספורטאים צריכים לקבל, ומשם השמיים עם הגבול. כי מה בעצם דורש, מה נדרש מספורטאי ברמה האולימפית? במקסימום. זה מה נדרש. הקרבה בתזונה, זה מתחיל בכל פרמטר, בתזונה, בשינה, באורח חיים שאתה חי בו, זה 2 אימונים ביום, אז אין לך זמן לשום דבר אחר. אין לך זמן ללכת לעבוד, אין לך זמן ללמוד אפילו, כן? מעטים האנשים שיכולים לעשות גם וגם. וגם זה בא על חשבון מנוחה, זה בא על חשבון חיי משפחה. אני אבא לתאומים, אז כאילו הכל ביחד, אני חושב שאני היום מאסטר בניהול זמנים, וזה כאילו... תקשיב, זה לא פחות חשוב לדעת לנהל את הזמן. חד משמעית, אז כאילו, זה הביצה והתרנגולת, כדי שיהיה לך כסף ואת כל מה שאתה מאחל לעצמך בחיים, אז אתה צריך הישגים, כדי שיהיה לך הישגים, אתה צריך להקריב את החיים שלך, זה כמו לופ כזה שמאוד מאוד קשה לפרוס את התקרת זכוכית הזאת, ובתחילת הדרך, אם מישהו עוזר לך, אנשים כמו רונן, ואנשים כמו שהיו, כמו נותני החסות שלי, שעזרו לי בתחילת הדרך, אז זה בעצם נותן... זאת הנוסחה, אגב, זאת הנוסחה. שיהיה מישהו שיקח אותך תחת חסותו, ואז תהיה עסוק נטו באימונים. בדיוק. הראש שלך צריך להיות סטרילי, כאילו סטרילי מכל הסחות דעת, ויש מלא כאלה. כן? אז כשאתה עסוק נטו במה שאתה עושה הכי טוב, וזה באימונים, על מזרן הג'ודו, עסוק להציב לעצמך את היעדים, כמובן, כאילו, עם הנבחרת ביחד, ולרוץ בתוך המרוץ הזה, זה לא 100 מטר, זה ריצת מרתון, יש הרבה מאוד עליות, הרבה מאוד מורדות, הרבה מאוד קשיים, מכשולים, אתגרים. אני מדבר פה על הדברים האלה, וזה מתחבר, לא? לגמרי. אני אומר, זה מתחבר. אחד האתגרים הכי קשים אצלנו בענף, זה הדיאטות. למה? כי, בוא ניקח אותי לדוגמה. אני ספורטאי במשקל עד 100 קילו. ככה, זה הטייטל. אוקיי. אני מתחרה בקטגוריית עד משקל עד 100 קילו, וביום יום אני לא שוקל 100 קילו. אני שוקל יותר. די. כן. אני תלת ספרתי. אוקיי. אני שוקל 106, 107, פחות או יותר. כן? תלוי ביום. ואני, לכל תחרות אני צריך לעשות בעצם את הדיאטה הזאת. מה אתה אומר? זה אתגר מטורף. נכון, כי ביום יום אתה לא מגביל את עצמך. אני כן, בגבולות הגזרה שלי, כן, אבל כן, אני אוכל ואני שותה. כמה לא מובן המילה הזאת, לשתות. נכון. כן? ולקראת כל תחרות, הדיאטה שלי מתחילה שבועיים לפני, מוריד, מצמצם פחמימות, הפחמימות עוברות להיות. אבל זה לא משפיע על אחר כך התחרות? בסוף, זה לא משפיע. זה משפיע מנטלית, כי אני בשעה 6 בערב אני נשקל, ובשעה 10 בבוקר אני מתחיל את התחרות. ואז, גם אחרי שאני נשקל, 999, כן, פחות מ-100, חייב, אחרי תקציב. אחרי שאני נשקל, תוך שעתיים אני כבר 104, 105. תוך שעתיים. אם אתה עושה... עם הכל, כן, בקלות.
אבל אסור לי לחרוג מ-105, מותר להיות עד 5% מהמשקל, כי בבוקר של התחרות לוקחים 4 אנשים מהמשקל, מהקטגוריה, באופן רנדומלי, אף אחד לא יודע מי יבחרו. די. ואז כולם צריכים לשמר את ה-105, כדי שמישהו, נגיד, אני 107, שאני לא אחזור להיות 107, ומישהו שמוריד מ-110, שאני לא אחזור להיות 110. זאת אומרת שיהיה איזשהו קו פתיחה הוגן, כאילו. הבנת? זה למה, כי תמיד כשאני אומר שאני עושה דיאטות, אנשים אומרים לי, למה? תהיה 99.9, אל תעשה דיאטה, תבוא כמו שצריך לתחרות. אבל אז לא הרווחתי את ה-5-6 קילו, שזה כוח. כן. הבנת? זה פחות או יותר ככה בריף על השבועיים האלה שאתה צריך, למה? מה הכי קשה? אנחנו יודעים מה קורה לגוף שלנו שאנחנו בדיאטה. כן, מה קורה? אנחנו יודעים מה קורה למוח שלנו שאנחנו בדיאטה. האמת זה מעניין, כי אתה יודע, אתה מביא את הפן הגברי, אני רואה בעיקר נשים, למרות שאני מטפלת גם בגברים, אבל מה עובר לך בשבועיים? רוח מתחרפן. למה? אתה חושב רק על אוכל, אתה רואה בכל דבר, יש לך איזה קרייב פתאום לכל דבר, בוא נגיד השבוע וחצי הראשונים, השבוע הראשון הוא בסדר, הוא קליל, כן? זה צמצום קצת, וזה הופך לקטניה, ופחות או יותר בכמויות אתה מתמלא. ולאט לאט המשקל שלך יורד, כן? כי קטניה כאילו יותר כלילה על המערכת, וזה הרעיון, מה שנקרא, להוציא את השומן מתוך הגוף, עוד לפני שאנחנו נוגעים בשרירים ובזה. אז יש איזשהו תהליך כזה טבעי, ואז ב4-5 ימים האחרונים זה נוראי, כי אני לא צורך פחמימות בכלל. אז גם האימונים בהתאם, האימונים מאוד קצרים, רק לחדד את הגוף, כאילו רק להרגיש טוב כזה, כי הגוף חלש. מאוד חלש. מאוד חלש. בלי הפחמימות. אז זה גם ימים כאלה של טיסות, להגיע לתחרות, להגיע ליעד, להתמקם, בית מלון, ובטיסה, לא לצרוך כלום בטיסה, כי הגוף מתמלא בנוזלים, ואנחנו צריכים להיפטר מנוזלים. אז אנחנו צריכים כאילו כל הזמן לתמרן. גם אחרי הטיסה יש עלייה. בדיוק. זה משנה, הגוף כאילו אוגר, ואז אחרי הטיסה אתה לפעמים נבלים מהמשקל, כי אנחנו בשבועיים האלה, כל עוסק סביב המשקל. די. זה מנטלית, זה קשה. נראה לי שהחלק המנטלי הוא הדבר שלדעתי, שם רוב העבודה, זאת אומרת, ברור שיש בתזונה ושתייה ושינה ותחזוקים ויומיומיים, אבל יש פה משהו שאני לא חושבת שכל אחד היה מסוגל לעבור את זה. להיות בסגל האולימפי, זה רמה מעל כולן. זה לבל אחר של הקרבה, זה לבל אחר של התמדה, זה לבל אחר בכל פרמטר. היית רואה את עצמך לא מה הכוונה? לא עוסק בזה? כאילו לא... או שהחיים הובילו אותך לזה וכנראה... החיים הובילו אותי לזה, אני גדלתי לתוך המציאות הזאת, אני כבר בגיל 4 התחלתי להתאמן ג'ודו, כבר מגיל 9-10 שהתחלתי להתחרות בלבל הארצי, וכמובן בקטגוריית הגיל שלי, התחלתי לעשות הורדות משקל, בגיל 9-10, סבא שלי שם עליי שקית זבל, ובשבת בבוקר, אם התחרות הייתה ב-10-11, 7 בבוקר הייתי עושה... להזיע. כדי להתחרות בקטגוריה קטנה יותר, כדי שאולי יהיה לי סיכוי יותר טוב להצליח. ורצית את זה? מה זה רציתי? אני גדלתי בחינוך כזה שהוא גם אין-האוס סובייטי, וגם במועדון ג'ודו שגדלתי בו, הכל היה סובייטי, אז אין מקום יותר מדי רציתי, לא רציתי, כאילו... אתה חייב. כן. המאמן מחשב סיכויי הצלחה, ואתה אומר לך, אם אתה שוקל 40 קילו, כילד, סתם דוגמה, לא יודע, לא זוכר כמה שקלתי, נגיד 40 קילו, והקטגוריה היא 38, אז עדיף לך להוריד 2 קילו, והתחלות ב-38, במקום 42, ששם אתה לא הכי גדול. כן. אז כל הזמן זה כזה, זה על הקו הזה. תגיד, אני נזכר בזה עכשיו, זה... מה? זה עושה לי רע, ילדים לא צריכים להוריד משקל. נכון. היום היום יש יותר השכלה, יש יותר מודעות, יש יותר הכל. אני בטוח שהיום זה לא קורה. כן, זה היה, אז אפילו זה חדש לי לשמוע שזה, כאילו, אני הכרתי את זה מעולם אחר, אתה יודע, העולם של המתעמלות... כן, שם זה גם. שם זה כסטטוס קוו. נכון. אין שם פינג פונג של משקל, אולי שם הנושא המנטלי הוא אחר, כי שם כל הזמן צריך לעשות איזשהו מיינטנס של אהבה, נכון? אז אצלנו יש כל הזמן תנודות, בום, אתה פתאום עולה, בום, עכשיו, אני רואה במראה משהו אחד, אחרי שבוע אני רואה משהו אחר לחלוטין, אז גם כאילו המוח, כל הזמן עושה. אתה אומר שיש כבר שינוי בתפיסה של כן, אגב, גם שואלים אותי, ילדים לפעמים שולחים לי באינסטגרם, יודעים שאני עסוק בזה, יודעים שספורטאים
עוסקים בדיאטות ודברים מהסוג הזה לפני תחרויות. אז רוצים לשמוע איך לעשות את זה יותר טוב, כבר כילדים. אז אני תמיד אומר, כאילו, אני לילדים לא נותן טבעים כאלה, כי ילדים ילכו ויעשו. ואני היום יש לי את התזונאי שלי בנבחרת, את מיקי מדר שמלווה אותי, והכל כאילו נעשה על הגרם, כאילו מדויק, נוסחה מאוד מדויקת, כדי שזה לא יפגע לי בביצועים ביום התחרות, כן? שאלתי אם זה פוגע. נכון. אז זה לא פוגע. זה לא פוגע, אבל זה מנטלית, אתה כאילו נחלש, אבל אם אתה יודע לעשות... רק מנטלית. אם אתה יודע לעשות את העבודה הנכונה, אתה יודע שבסופו של יום, בתחרות, אתה אמור לתפקד. וזה מה שקורה. וזה מה שקורה. זה מה שקורה. ברוך השם. תגיד, בכל השנים האלה, זכרו לך איזושהי נקודת שבירה, שכאילו אמרת, אני פורש, או שזה לא הגיע לשם? היה לי כמה וכמה נקודות. שוב, פחות דברים שנבעו מהנושא הזה של תזונה, כן? אני בן אדם מאוד מאוד חזק מנטלית, והדברים, הקשיים שהיו לי זה הכלכלי, כל הדברים האלה שדיברנו בהתחלה, כן? הייתי עסוק בלרדוף אחרי כל כך הרבה דברים. אבל זה גרם לך כאילו לחשוב על להחזיק? זה כאילו... בטח, בגלל זה עם הזמן, כשהפכתי להיות מישהו... היה לך איזה מישהו ש... היה לי המון דמויות, נקרא להם דמויות מפתח בחיים שלי, לכל אחד יש דמויות בחיים שלו. אז היה לי כמה וכמה כאלה לאורך הדרך, כאלה מלאכים שאלוהים שלח לי, אז ברור שבראשונה זה המשפחה שלי, שהיא תומכת ואוהבת, והם תמיד, כאילו, תמיד היו גב עבורי, גם משפחה שלי, גם משפחה של אשתי, דניאל. אתם ביחד הרבה שנים? אנחנו בגיל 17 ביחד. אז היא עברה איתך ממש את כל זה, היא חלק מה... הלכנו ונפלנו ועלינו עוד פעם. יואו. ברור. והמשפחה שלה, שאנחנו ליטרלי גרים אצלם בתוך הבית, כל כך הרבה שנים, כי אני כל הזמן על הקו, אני כל הזמן בחול, אז אמרתי, כאילו, דניאל צריכה להיות קרוב למשפחה, קרוב לבית, והיום עם התאומים בכלל, כאילו, אני לא יכול להשאיר אותה לבד. אז זה המחשבה, זה הרעיון, ובאמת הם עמוד תווך, המשפחה זה עמוד תווך לאורך כל הדרך, ובלי קשר אליהן יש את הסוכן שלי, שלומי, ואת המנכ"ל שלי, יוסי, ששניהם עושים הכל בהתנדבות. מה אתה אומר? סיפור כאילו אלוהי, באמת, אלוהי, כן, חיבור אלוהי, והם שניהם עשו לי את ה-level up מבחינת הקריירה שלי. בגזרה העסקית, נקרא את זה ככה. אם זה גיוס חסויות, וכמו שאני עשיתי לגיא. הם פנו אליך, כאילו, לעזור לך, או ש... כל אחד מהם זה סיפור, באמת, אין פה מספיק זמן בפודקאסט, סיפור באמת מדהים. שלומי הגיע ראשון, אחרי כמה חודשים הגיע יוסי, וזה, למדנו את העבודה ביחד, מה שנקרא. איזה כיף. כן. דיברנו על התאומים, בני 9 חודשים, נחשוב? 9 חודשים. איך זה נכנס בלוז, או שדניאל היא ה... קודם כל, היא ה... האמת סליחה, סחבה תאומים, אני גם, יש לי גם תאומים. שפו לכל האימהות שסחבו תאומים באשר הם. תקשיבו, לי יש, שואלים אותי בלי סוף, איך זה היה לגדל תאומים? היום התאומים שלי בני 13. וואו. חגגנו להם בר מצווה השנה. זה אחד הדבר, אין כמו תאומים, אבל אני... משוקדת. כן. גם אני. אבל אז ששואלים אותי, איך זה לגדל תאומים? אז אני אגיד לך את האמת, אני לא זוכרת. בלקאוט אחד גדול. הכל בהדחקה. על כל השנה הראשונה, אני פשוט לא זוכרת. אני זוכרת את הלידה, ואני זוכרת את... לידה רגילה, אגב? כן. גם אנחנו? כן. גם אנחנו, אנשים מתפלים. נכון. לידה רגילה, וגם משקלים סבבה, זה היה 2.5, 2.800. גם אנחנו, 2.600 באמת? ו3. יפה. ואני לא זוכרת את היציאה מהבית חולים, אני לא זוכרת את הלילות, אני רק זוכרת, יש לי תמונה אחת, שניהם בטרמפולינה, ואני מחזיקה את הבקבוקים ככה, כאילו להאכיל אותם בו זמנית. ואחר כך זה פשוט... פיתחנו שיטות, אגב. כן, זה... אתם לא... וגם... לא, אני עושה להם כמו מחזיקים כאלה, ועכשיו לימדתי אותם כדי שאני לא אצטרך לעשות את זה. אוקיי. לימדתי אותם מהרגע הראשון להחזיק בקבוק. אלוף, נו, אתה רואה?
אין דבר כזה. זה של רק ניהול תהליכים, רק? וניהלתי יומן. גם אנחנו, בוא. איזה קיל. זה אכל ככה, זה עשה קקי, זה עשה זה לא אכל, זה... ממש, יש לי את היומן עד היום. זה כאילו, כן, זה מסגרת אדירה. אז איך באמת אתה משלב את זה עם גידולים לילדים, אתה רוצה גם להיות נוכח בחיים שלהם, אתה לא... זאת הקו הראשון של המחשבה שלי היה שאין מצב שאני לא אבא נוכח ומעורב ואבא, כאילו מבחינתי זו הגדרה להיות אבא, כי אבא זה לא בן אדם שהלך ועשה ילד וזהו ביי. לא, אחרת, כאילו מה... נכון, איזה כיף לשמוע את זה, אני חייבת להגיד, כי לא כולם כאלה, יש ויש, אבל... כן, לא ניכנס לזה, ברור, אבל אז זו ההגדרה מבחינתי, ואני משתדל כל יום לדייק את ההגדרה הזאת מחדש, כן? השעה וחצי בבוקר לפני האימון שאני איתם, אנחנו קמים... די. עכשיו, זה מצחיק שאני כל לילה אני שם שעון מעורר, ואני אף פעם לא מתעורר. אף פעם לא מתעורר בשעון מעורר הזה. תמיד זה לפני, ותמיד זה כזה, אני מכבה את זה כבר שאני באמצע משהו, באמצע החלפה. והשעה וחצי כל בוקר לפני שאני נוסע לאימון, זה החלק הכי טוב ביום שלי. איזה כיף. ממש. מה? פשוט איתם? פשוט איתם, מחליף להם, משחק איתם, מאכיל אותם. איתם, פשוט להיות איתם, והחיופים שלהם בבוקר, והאנרגיה הזאת, זה... אין לזה מחיר. נכון. אז זה, וכמובן, בסוף היום שאני מגיע, אני תמיד עושה להם, אני משתדל, להיות זה שמשכיב אותם לישון, וגם שם לימדנו אותם להחזיק בקבוק. כן. זורק להם בקבוקים, נשכח ככה. עכשיו אנחנו בתהליך כזה של כאילו, ללמד אותם לישון לילה שלם. האמת, אני לא יודע איך לעשות. תקשיב, מניסיון... אחד אומר לי, כן, תיקח יועץ שינה, ואחד אומר לי, לא צריך יועץ שינה. אפשר לתת לך מניסיוני? יאללה. כאילו בכל זאת... למודת ניסיון. אז עברתי את כל האופציות. אוקיי. 4 הילדים שלי הראשונים, כולם ישנו מ-7 בערב לבד. וואו. עד שהגיע רונן. וואו. שהגיע רונן, ויאיר נראה. הוא הרס, כאילו, טרף את כל הקלפים שהייתי רגילה אליהם, והוא אמר, תקשיבי, זה הבייבי שלי, הוא האחרון שלי. ליהנות מזה. מה שבא שילך לישון, אני רק מגיע ב7, אני רוצה. אז היום יאיר הולך לישון מאוד מאוחר, וכל מי שמכיר אותי, לי, איך נתת לזה לקרות? אמרתי, זה לא אני, זה רונן. אבל אני פשוט שחררתי עם יאיר, כאילו אמרתי לו, זה באחר. זה גם אג'נדה, אגב. כן. זה גם אג'נדה. אבל... אני מאמין במדיניות. אם קובעים משהו, צריך לעשות עד הסוף. אז שנייה רגע, המדיניות הראשונה שנקבעה היה מביאים יועצת שינה ליאיר. אוקיי. מביאים, בגיל 0.5 שנה הבאתי יועצת שינה. הילד הלך לישון ב8. קם לישון, כלום. אבל היינו טסים לחול, ואז רונן היה מתגעגע, וזהו, ואז הוא אומר, לא, אז אמרתי לו, תקשיב, טוב, הבאתי פעמיים יועצת שינה, אגב, אני ממליצה. יועצת שינה זה משהו שאני ממליצה, וזה פעמיים עבד חבל על הזמן. בפעם השלישית אמרתי לו, תקשיב, זה כבר, זהו, אני כבר לא מביאה יותר יועצת שינה, אתה כל פעם מורס, תבטיח לי שזה באחריותך. הוא אומר, אין בעיה, לקחתי. מדיניות חדשה. זהו, אז הוא לקח, ומאז אני כאילו, הוא אחראי על יאיר בלילה. אבל כבר הוא ישן גדול. השנה זה שנה אולימפית, נכון שתשאו אולימפיאדה? באוגוסט, ב1 לאוגוסט. וואו. ב1 לאוגוסט אני כבר בפריז על המזרן. וואו. כן. וואו, מה, תספר לי קצת, כי אני לא מבינה. לא אם את יודעת, אבל אתם הולכים להיות שם. באמת? אני כבר סגור כרטיסים, בטח. איזה אלוף. ברור. אז מה הולך להיות שם באולימפיאדה? כאילו, זה נבחרת, זה אתה לבד? אז קודם כל יש לנו את כל הנבחרת הגברים, כל נבחרת הנשים, וכל אחד כאינדיבידואל, כל אחד ביום שלו אמור להתחרות. אוקיי, וזה כולם בראשון? זה 7 ימי תחרות. מתחילים מהמשקל הקטן, בגברים מ-60 קילו, 66, 73, 81, 90, 100 פיטר, ויומיים אחרי יש את התחרות הקבוצתית. אז גם בבנות זה ככה, מ-48, 52,
57, 63, 70, 78 ו-78 פלוס. אוקיי? ואז ביום האחרון, הקבוצתי. בקבוצתי אנחנו שני הנבחרות מתחברות ביחד. אוקיי. זה כאילו ממש... כמו שהיה בטוקיו. כן. קונספט מדהים, שבר צפיות של רייטינג. באמת? כן, כי זה היה פעם ראשונה, זה היה ניסיוני באולימפיאדת טוקיו. מה זה ניסיוני? כאילו, פעם ראשונה שזה קורה, אף אחד לא יודע איך לאכול את זה. ואני קיבלתי כל כך הרבה תגובות פה בישראל על היום הזה, אז אמרתי, אני אפנה לאיגוד הג'ודו העולמי, כולם חברים שם, אז שאלתי אותם, תגידו רגע, מבחינת רייטינג, כאילו נתוני רייטינג, מה היה, אמרו לי, תקשיב, אתה לא תאמין. ביום של הקבוצה. אבל זה היה פעם ראשונה בטוקיו. פעם ראשונה היה בטוקיו, כן. כאילו הכל זה כמו ספורט חדש. הבנתי. זה מטורף. עד האולימפיאדת טוקיו לא היה אף פעם תחרות קבוצתית. היה באליפות אירופה, היה באליפות עולם, אבל אף פעם לא בבמה הכי גדולה בעולם. ושאלתי את נתוני הרייטינג, אמרו לי, אתה לא תאמין, הרייטינג היה הכי גבוה מבין כל הימים ביחד. וואו. היום של הקבוצתי. די. ויש בזה היגיון, כי תחשבי שאת, פיטר, הולך להציג את המדינה. כל המדינה קמה לראות את פיטר. יכול להיות שהקרב נגמר, יכול להיות שהאירוע נגמר בקרב הראשון. כן? כמו אריק בלונדון. כן. כל המדינה קמה לראות את אריק זאבי בלונדון. עושים בסוף בקרב הראשון, בכינו איתו ביחד, וכאילו, זה האירוע. אז תחשבי שבקבוצתי, בתחרות הקבוצתית, יש לך לא קרב אחד, יש לך נפטרת שלמה, 6 קרבות בעצם, של ישראלים, ואם הם מנצחים, אז יש עוד שלב, ויש עוד שלב, כאילו... נכון, זה לא נגמר מהר. זה לא נגמר מהר, וזה לא רק בן אדם אחד, זה כאילו כמו כדורגל כזה. נגיד 14, משהו כזה, מתחרים או ש... לא, זה 3 גברים, 3 נשים, כאילו, זה כזה, כן, 6 קרבות, ואם יש טקו, אז מגרילים עוד קרב. גיא... אז גיא הוא עד 90 קילו, ואם הוא יעשה קריטריון, אז הוא גם יהיה. רק מי שעשה קריטריון אישי יכול להתחרות בקבוצתי. ועל זה גם התלויה, על זה הקבוצה תלויה, כאילו, אם אין מספיק אנשים שעשו קריטריון אישי, אז לא יהיה קבוצה. תגיד, ומתי התחלת להתכונן לאולימפיאדה? מהרגע שהאולימפיאדה נגמרה בטוקיו, חודשיים, לפני 3 שנים, בגלל הקורונה, הם דחו את זה, בגלל הקורונה, הקמפיין האולימפי הקודם היה 5 שנים, ובגלל הקורונה, הקמפיין הנוכחי הוא 3 שנים. אז הם רצו לאפס את זה. אז בדרך כלל הספורטאי האולימפי הוא חי בקמפיינים אולימפיים, כן? כל 4 שנים. אז ספורטאי מסיים קמפיין אולימפי אחד, הוא לוקח רגע פאוז, כי אין לנו פגרה, כמו כדורגל, כדורסל, סוף שנה, חודשיים, אין דבר כזה. אנחנו מתחרות לתחרות, ככה, כל הזמן עם הדיאטות והאימונים, ובאמת זה אינטנסיטי כאילו מטורף. אז אחרי כל 4 שנים, אתה לוקח רגע חודש, חודשיים לעצמך, פאוז על הכל, סליחה, לא מתחרה, מתאמן קצת רק לשמר את הזה, וכאילו, רגע, להוריד, לא היה לי את זה, אחרי טוקיו. אז אני כאילו, אני בעריץ. כן, מ-2017 אני כאילו... חי. בווליום גבוה מאוד, כן. אז אחרי פריז, אני מאמין שאני רגע, אני אקח לעצמי קצת זמן, ולמשפחה בעיקר. אשתי חיכתה לזה אחרי טוקיו, וגם קצת באשמתי, כאילו, ניסיתי לטרוף את העולם, היה לי חודש, כאילו, מרעיון לרעיון, מתקשורת, והחברה הזאת והזאתי, קמפיינים, כאילו, ניסיתי לטרוף את כל העולם, וקצת פגעתי, כאילו, במי שהכי היה צריך את פיטר באותו זמן. וואו, תקשיב, אתה נותן כל כך, כאילו, אמרת את המילה בתחילת הפודקאסט, הקרבה. אני כאילו מסתכלת על זה, זה לא, אתה מאמין בעצמך, אתה כאילו, אני ממש רואה אותך מאמין שאתה תצליח, ואם לא היית מאמין, אז לא היית נותן את כל מה כל זה. והעבודה הקשה הזאת, אני חושבת, לי יש איזשהו עיקרון שכדי להצליח, צריכים 2 דברים. 1 זה אמונה, להאמין בעצמך שזה יכול לקרות, לא משנה, כל תחום בחיים. ברור. ו2 זה עבודה קשה, זאת אומרת, זה לא קורה מעצמו. אין כאן הצלחה אינסטנט. אין קסמים. אין קסמים בשום מקום, לא בדיאטות. ואין דרך קלה גם. מי שמחפש דרך קלה, זה בדרך כלל מוביל לדברים לא טובים. נכון. לא לחפש את הקיצורי דרך. אין. וזה גם אצלי, גם בתחום שלי, שנשים מגיעות לתהליך של ירידה במשקל. שינוי, כאילו, הן מגיעות, תשמע, אני בעיקר מתעסקת עם נשים באזור גיל 40, שאנחנו שם חוות את כל אתה עוד צעיר,
יש לי פלטאות, יש ככה צעירה, אני מרגישה כאילו אני... לא, אנחנו עוד רגע שם. כן, אז תזכור את מה שאני אומרת לך, כי בגיל 40 קורה משהו לנשים, והן לא יודעות, אין להן מושג, כאילו, משהו עובר להן, והן לא מצליחות להבין מה, וגם לא מדברים על זה, אבל יש איזשהו שינוי הורמונלי שמשפיע עלינו, אבל זה עיקר נתכונן, אני אזכיר אותי, ואני נתכונן בהתאם. אבל, והרבה נשים לא מצליחות, והן מחפשות את אתה יודע, את הדרך הקלה. את הדרך הקלה, את הדרך המהירה, את הזריקות, את הכל. ואני אומרת, גם פה אין קיצורי דרך. קודם כל, אותה אישה צריכה להאמין שהיא יכולה, תאמיני שאת יכולה, וזה עם עבודה קשה. זה לא קורה פתאום, התהליך של ההצלחה הזאת של להגיע לירידה במשקל. אני אתן עוד, אני אחזק את מה שאת אומרת. בכל תהליך יש אלמנט, בוא נקרא לזה גלים, כן? לפעמים הגל למעלה, לפעמים הגל למטה. עכשיו, אם אני לוקח תהליך ואני עושה זום אאוט, התהליך צריך להיות במגמת עלייה כל הזמן. במגמת שיפור, במגמת לחוות הצלחות קטנות, אני מאמין, נכון? לגמרי. בכל דבר. כמו מניית אפלס. שהיא כל הזמן בעלייה. בית וגג. אבל כן, מניית בית וגג. אז יש את התנודות הקטנות, כמובן, ברמה היומיומית, ברמה שבועית. נכון. אבל אם אתה עושה זום אאוט בסופו של דבר, ואתה רואה את התהליך מבחוץ, אתה רואה כל הזמן שיפור וכל הזמן עלייה. זה בעיקר צריך לזכור, שיהיו מכשולים בדרך, יהיו אתגרים. בדיוק. לגמרי, אתה הבאת נקודה כל כך חשובה, איך לא אמרתי את זה? שזה פה. נכון, זה לא תהליך מושלם, יהיו משברים. אבל יהיו משברים ואנחנו נתגבר עליהם, ופשוט נמשיך בדרך, וואו. וזה כל כך חשוב שיש נשים שיש להם אותך, כי זה הכי נכון לעשות ליווי ותהליכים מהסוג הזה, עם אנשי צוות מקצועי, שיודעים ללוות דברים כאלה. ליווי במסגרת, גם אצלך זה הליווי במסגרת. יש לי את המאמנים שלי, יש לי את שעוטפים אותך. פסיכולוג, פיזיותרפיסט, ובאמת צוות שלם שעוטף אותי, וזה אי אפשר לעשות דברים לבד. לגמרי. גם אומרים לי, כאילו, בסוף אתה מתחרה לבד על המזרן, ואתה כל הקרדיט לך. אני לא one man show, יש לי את הצוות שלי, ואני יודע גם להודות להם ולפרגן להם, והם ראויים לכל הערכה. איזה כיף זה להיות עטוף בצוות שלם שדואג לך. אני חושבת על זה אם היה לי צוות כזה שדואג לי. אני בינתיים דוחפת את עצמי כל בוקר מהמיטה כדי לרוץ את 10 קילומטר. ראיתי את הריצות שאת עושה, אז מטורף. אז אני עושה את זה כבר 13 שנה, מאז שהתאומים נולדו. חצי שנה אחר כך, פשוט נכנסתי לעולם הריצה, ומאז אני התמכרתי, אני מכורה קשות. אני מכורה לריצה, נכון? יש לזה קטע. אני לא יודעת. שהקטע המנטלי אולי. אין לי את זה. כוס מים רק. נראה לי על לרוץ הרבה, במיוחד 10 קילומטר, זה מלא זמן. כמה את רצה? אני רצה 50 דקות. זה גם קצב טוב. זה קצב מעולה. תגיד שעה וקצת, אבל יפה, וואו. כן. אז זה המון זמן שאתה עם עצמך. אז נראה לי אנשים חווים איזשהו משהו מנטלי, שהם עושים אולי ניתוח מידע כזה ופרוססי. שמע, משהו קורה בריצה. מה קורה לך בריצה? מה גורם לך בסופו של דבר לרוץ כל כך הרבה זמן ועוד להתמיד בזה? וואו, שאלה מעולה. זה כאילו, אני כבר לא חושבת על זה. אני פשוט קמה, וזה כמו לצחצח שיניים, וממש באוטומט. ואני אני יוצאת לריצה, עולה על ההליכון, שמה 12, אני אפילו בלי חימום, בלי כלום, ופשוט רצה. אבל יש משהו ב50 דקות האלה, שזה נשמע מוזר, זה כאילו התרפיה שלי. זה כאילו הזמן שלי לעצמי. בדיוק אני חשבתי על זה היום בבוקר, שהתחלתי לרוץ ואמרתי, יואו, איזה כיף. כאילו אני בלי הטלפון, ואני צמודה על הטלפון כל הזמן. אין לי די ילדים על הראש. אני כאילו, זה נטו 50 דקות, רק אני והמחשבות שלי. ואחרי זה, זה הכי כיף. כאילו להיות אחרי הריצה. עכשיו, אם יש, כמעט ואין, אבל אם יש יום שאני לא רצה, היום שלי גם נראה ככה. כל יום 10 קילומטר? כל יום 10 קילומטר? כל יום 10 קילומטר, כן. וואו.
שפו. אבל שוב, זה ממש כבר התמכרות. כן, בתוך זה, אני לא יכולה בלי זה. הבזר שלך זה אם את לא עושה. כן, אני לא יכולה בלי זה. זה באמת מוזר. עכשיו אני התחלתי גם אימוני כוח. כאילו, היה לי אימוני כוח, דיברתי על זה בפרק הקודם. מה את ממליצה אגב, נגיד, בתוך התהליך לנשים, שאישה שאומרת לך, אני לא אוהבת להתאמן? תראה, אם היא רוצה לרדת במשקל, אז זה קודם כל התזונה. זאת אומרת, אם היא לא חיה את הספורט, אז שלא תתחיל. קודם כל, תתעסק עם התזונה. כי ברגע שהיא תרד במשקל, אז יהיה אפשר יותר בקלות להכניס אותה לעולם הספורט. אבל... יש יותר בנוח. כן, תחשוב על זה אישה שנמצאת בעודף משקל, היא גם כבדה יותר, קשה לה יותר. זה לא משהו שהיא חיה איתו ביום-יום. זה לא בא לטבעי. זה לא בא לטבעי. זה לא כמוך שאתה נולדת לתוך הזה. תחשוב מישהי שבחיים לא עשתה ספורט, זה כאילו פתאום... כן, ברור. אז זה מאוד קשה. אז קודם כל שתתמקד בתזונה. אחרי שהיא ירדה במשקל ורוצה להכניס את הספורט, אז זה מצוין, אבל גם בלי ספורט, גם בלי פעילות גופנית, אפשר לרדת במשקל. ואחר כך, לאט לאט תכניס את זה. עכשיו, איזה סוג ספורט? מה שהיא יכולה להתמיד בו. או מה שהיא נהנית ממנו. בדיוק. Okay. בדרך כלל מה שנהנים זה מה שאפשר להתמיד, אבל אני חושבת שאם לא הייתי אוהבת ריצה בחיים, לא הייתי מצליחה להתמיד. ככה, 13 שנה, כל יום 10 קילומטר, זה כאילו פסיכי. אבל לא ללמוד את זה ממני. לא ללמוד את זה ממני. אני חושב את כל הקילומטרים שעשית ב-13 שנה. אף פעם לא עשיתי את זה. זה באמת מעניין. נתון מעניין. מי שרוצה, מוזמן לחשב. להקיף את העולם. לגמרי. כמות הקילומטרים שעשית. לא יצא לי לחשב על זה. באמת מעניין. אז באמת למצוא את משהו שהיא נהנית ממנו, כי ברגע שהיא תהנה מזה, אז יהיה לה נוח להתמיד בזה לאורך זמן. כי בסוף זו המטרה. גם אגב בתזונה, לא למצוא איזשהם גימיקים שאתה לא יכול לחיות איתם. בדיוק. אלא משהו שאתה יכול... זה בדרך כלל דברים מאוד קיצוניים. נכון, נכון. אבל אם אתה לוקח באמת איזושהי מסגרת מסודרת של תפריט נורמלי, בלי כל מיני דברים שאסור, אסור, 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 רק אסור, אז הרבה יותר קל לחיות את זה לאורך שנים. וכמה קלוריות אני אוכל ביום? תן לי לנחש. יאללה. תן לי לנחש. 5,000? בול. לא, בול. הזזתי פה את כל וואו. היה פה אירוע. וואו, איזה... מקצוענית. איזה שליפה. מקצוענית. יפה. לא סתם אני 20 שנה במקצוע. אהבתי. אבל איך אתה מצליח להגיע 5,000 קלוריות בחייל? נשמע הרבה, נכון? כן. בקלות. קודם כל, הארוחות. זה כמעט 4 ארוחות גדולות. לאורך היום. 4 ארוחות גדולות לאורך היום, וכמה וכמה ארוחות קטנות בין לבין, יש לי 2 אימונים ביום. אז גם ארוחות קטנות, וגם בתוך האימון, הג'לים, כן, זה... המים שהם כאילו איזוטוני כזה. גם מכילים קלוריות. כן. בקיצור. אז רגע, אז תן לזה. זה לא המבורגרים ופיצות וזה. לא, תן לזה תפריט לא בלי, נגיד בוקר, צהריים, ערב. כן, לפרט? כן, מה? שקנו בך, מה, אתה אוכל כל כך הרבה, ונראה ככה. אז בוקר זה בדרך כלל, אני קורא לזה סנדוויץ' הכוח. זה 2 פרוסות לחם. כן. כן, לחם טוב, לחם, לא יודע איך נקרא, מלא. לחם מלא, קוסמין, מחמצת. כן, לחם שנראה טוב. כן. בדרך כלל אשתי יודעת לקנות גם איזה, אני לא זוכר מאיפה היא קונה, אבל היא קונה כזה לפעמים מגוזים אפילו בפנים, דברים מגניבים כאלה. קיצור, פרוסה מגניבה, חמה, או פינאט באטר. כן, הוא יכול את זה חופשי. כן, חמה, פינאט באטר, על זה לפעמים גם דבש, וככה אני מפנק את עצמי, וביצה קשה, או משהו מחלבון. אני יכול להגיד איזשהו מעדן כזה עם חלבון. וקפה, ויוצא לדרך. זה קליל כזה. קליל, כן, אבל זה עתיר, זה עתיר. כן, זה מה שאני צריך. אני מגיע לאימון, ג'ל לפני האימון, את כל מה שאני צריך באימון, אחרי האימון חלבון, יש לי בערך 20 דקות עד שאני מגיע לארוחת צהריים, בארוחת צהריים 2 צלחות, צלחת שמורכבת מפחמימות
וחלבון, ועוד צלחת של סלט בצד. אבל רגע, פחמימות זה בטח כמות גדולה, לא? כן, זה 6 כפות כאלה, כפות הגשה גדולות. באמת? זה 6, אני כזה, 1. אצלי זה גם אופציה לארוחת צהריים 6 כפות מחסומה. אני רוצה לזה סופר. ובשר? ובשר, או בשר, או עוף, או דג, מנת חלבון גדולה של צהריים. טוב, עד עכשיו אמרת תפריט שאני נותנת אותו ללקוחות שלי. כן, אבל זה כאילו, זה נראה, זה הר. זה הר של פחמימה. נראה לי שיש כפות גדושות מאוד. זה לא כפות של מרק. כפות הגשה? כפות הגשה האלה של וינגייט, כאילו. כפות הגשה טוב. זה כזה. לא, מטורף. כן. חשוב כפות של מרק, לא הבנתי. לא. אז כפות, סליחה, זה אומר, אם אני בבית, התזונאי, כאילו, יש לנו, אם אני אוכל בבית, אז זה ככה, ואם אני אוכל בווינגייט, אז זה ככה. אז כאילו, אם אני בבית, אני צריך לספור 16 או 14 כפות מרק. טוב, זה כבר... כמות פסיכית. כן. זה קשה, כאילו, אני מוצא את עצמי בצהריים, יושב, אני כמעט 40 דקות אני אוכל רק. וואו. זה אירוע. אבל אם אני לא מכניס את הכמויות האלה, אז אני לא יכול לתפקד. נכון. חסרים. זה המון אנרגיה. מלא. המון. מלא. 5,000 קלוריות. נכון. מי שלא יודע, קלוריות זה אנרגיה. נכון? אני גם לא יודעת את זה פעם. חשבתי שבכל דבר יש כאילו ערך קלורי, יש, אבל זה כאילו, בקיצור. לא משנה. כן, קלוריות זה אנרגיות ששורפים. אגב, גם אנשים לא יודעים, מה שורף הכי הרבה קלוריות? המוח. באמת? גם לי זה חדש. 30%. יפה. 30%, יותר מכל השרירים ביחד, המוח שלנו שורף. וגם בזמן פעילות, המוח שלנו עובד. וואו. כן, שזה חשוב לדעת. וואו, זה רק בטח אנשים מדליסט אולימפי צריך לדעת את זה, שהמנטליות פה חזקה. כן, אמיתי, המוח שורף הכי הרבה קלוריות. אז זה ככה צהריים, ואז אחרי שעתיים לפני אימון ערב, עוד ארוחה קטנה כזה, חטיף חלבון, או חטיף אנרגיה, שהוא משולב, או אם אין לי את זה, אז אני בונה את זה. שוב, מעדן, תמרים, בננה, או תפוח, או גם וגם, נכנס לאימון, בזמן האימון ג'לס, איזוטוני, אחרי האימון חלבון, שוב. ואז ארוחת ערב? ואז ארוחת ערב. ארוחת ערב נראית פחות או יותר כמו ארוחת צהריים. מה, עוד פעם בשר ופחות? בדיוק, מחליף. אם אני אכלתי בצהריים בשר, אז בערב אני אוכל דג. אם אכלתי בצהריים דג, אז בערב, כאילו, אני משתדל לגוון גם ברמת הסוג החלבון שאני מכניס. או אם אין לי בשר, או לא יודע, או לא בא לי להכין בשר, אז אני גבינות, ביצים. מעמיס ארוחה כאילו חלבית כזאת, מה שנקרא. קיצור, אז תשים לב שגם אתה צריך לעבוד. זה כאילו... אני עובד בזה, לגמרי. נראה, אנשים לא מבינים, כאילו, בטח חושבים, הוא יכול לאכול מה שבא לו, הכל כאילו גם מחושב, כן? ואם יש לי אירוע בערב, אני צריך לצאת, ואני יודע שאני הולך להיות מוקף בדברים שבוא נגיד, אסור לי לאכול, אז אני עושה את האדפטציה, אני מוריד קצת מהצהריים, מוריד מהזה, כאילו עושה את ה... תגיד, מה, סתם מעניין אותי, אלכוהול, נכנסת? יין, בקטנה כזה. אבל זה כאילו ברמה של אסור לשתות אלכוהול? שלא יכול להגיד לך, אסור. אתה כאילו זה... ברור, זה אתה עם עצמך. אתה יודע שזה לא בריא, אתה יודע, זה כמו לעשן, מישהו יכול להגיד לך לא לעשן, יש כדורגלנים וזה, כאילו... אתה לא יכול להגיד להם, אל תעשנו, אל תעשו, אל תצרכו אלכוהול, כן? אבל אתה כספורטאי, אתה יודע, אתה לא יכול לראות לעצמך בגלגלים, כי הכל אנחנו עוסקים, אני עוסק 24 שעות באיך לייעל את התהליכים, איך לשפר את עצמי, איך להתפתח ולהשתדרג. אני עושה את הלחץ. המכון להיפרברי באסף הרופא אימץ אותי. אני עושה על בסיס יומיומי טיפולים בתא לחץ. כל יום? תא לחץ, כן. מעבר לזה, זה כמו אימון בפני עצמו. כאילו, זה שעה וחצי שאני מגיע לשם, נטול טלפון, כמו שאמר, מדהים, יקר. אז כאילו, בסוף אני אראה לעצמי ברגל, בזה שאני אשן, בזה שאני אשתה אלכוהול על בסיס יומי, כאילו, באיזה עולם אני... אגב, זו מחשבה שעוברת, אם אני לוקחת את זה לעולם הדיאטות, אז שמישהי שומרת כל כך, ויוצאת לעשות, כאילו, רצה, ובסוף נשברת, אז כאילו, לאו דווקא באלכוהול, בסוף נשברת, היא כל כך מתבאסת אחרי כל העבודה הקשה שלה, כאילו, איך היא נפלה ככה, איך היא... אז פה, תבין איזה חוזק. אני אומנם קיצוני, כן, אבל גם בתוך הקיצוניות שלי, אני מאפשר לפעמים דברים כאלה, נגיד פעם כשאני באירוע, משפחה, ולא יודע, מישהו מתחתן, כן, דברים כאלה. אז אני מרשה לעצמי לשתות כוס, כאילו, כוס יין וזה, בקידוש, אני שותה כמה שלוקים, כאילו, אני מאפשר את זה, כדי לא להרגיש אחרי זה. בדיוק. אני חייבת לשאול שאלה קצת אישית, אז אם... איך אשתך
חיה עם בן אדם שהעקרונות שלו בהקשר של תזונה, פעילות גופנית, הם כאילו... בקצה. בקצה, כן. אם אתה יודע לענות לי. כן, זו שאלה אולי שהיה מעניין לשאול אותה. כן. אני חושב שקודם כל היא מאוד תומכת ועוזרת ברמה של להכין דברים. כאילו מראש, להכין דברים, להכין מאכלים מסוימים, כאילו יש מאכלים שלא מכינים בבית. זה קשה, זה לא פשוט, אבל נראה לי מתמודדת עם זה. נראה לי שגם היא גם עשתה אדפטציה כבר. ושאם בעזרת השם שתזכה בעזרת השם בפריז. בפריז, זה גם שלה. זה קודם כל שלה. זה קודם כל שלה לפני שזה שלי בכלל. איזה כיף. וואו, פיטר, מה זה כיף לארח אותך? אבל שנייה לפני סיום, בוא תגיד לי מה אתה מאחל לעצמך השנה ולמדינה שלנו. אפשר להגיד משהו אחר, חוץ משנדע ימים טובים יותר. אני יודע, אמרי. על החטופים שלנו שיחזרו, ועל המשפחות שאנחנו בוכים איתם כל בוקר וכל לילה מחדש, שרק נדע ימים טובים יותר, ושנדע לאהוב אחד את השני יותר, לא רק סיסמאות. לא רק בסיסמאות, בטח לא בסיסמאות, ובטח לא בזמני משבר. אנחנו באמת יודעים כמדינה, לעטוף אחד את השני. לעטוף אחד את השני ברגעי משבר, אנחנו אלופים בזה. אבל מה קורה ביום שאחרי? כאילו, מה נחזור להיות... נכון. אז אני אומר, בואו, כל אחד יעשה טיפ-טיפה, לא צריך הרבה, באמת טיפ-טיפה. יש לי איזה חוק עם עצמי שאני עושה, אני אומר את זה בכל מקום, כי אני באמת מאמין במסר הזה. כל בוקר שאתה יוצא מהבית, תגרום ל3 אנשים לחייך. וואי, יפה. 3 אנשים, זה נשמע קצת, זה נשמע כלום ושום דבר, אבל גרמת ל3 אנשים לחייך, אותו בן אדם שחייך, עשית לו טיפה יותר טוב היום, אולי הוא יגרום למישהו לחייך, וככה אנחנו ניצור מעגל של משהו טוב. ומה אתה מאחל לעצמך? לא צריך לעצמי כלום, אני רק בריאות. רק בריאות. רק בריאות, כל השאר אני אדאג לזה לבד. יפה. אלוף, וואי, היה מה זה כיף. תודה שבאת. ואם אהבתם את הפרק, את מוזמנת לשתף לפחות עוד חברה אחת. או 3. או את בכלל. נתראה בפרק הבא. ביי.